עומר אדם עוד לא עלה על מדים, אבל בצהל לא חסרים יוצאי כוכב נולד בתקופה האחרונה, והנה הם מצוידים בכוכבות הכי נכונות של השנה, רוני דלומי ומשי קליינשטיין, מנסים בצהל להחזיר את היוקרה ואת ההצלחה ללהקות הצבאיות, אפילו להוציא דיסק. כמו פעם, נועם בן ציון, כתבתנו, הייתה הבוקר בהשקה הצהלית הזאת. כבר 20 שנה שצהל לא השקיע ככה בדיסק של להקה צבאית, אולי כי רק עכשיו מרגישים שם שעם מה שיש להם בידיים שווה להשוויץ. נבסק באופק נבלט, גלבוע נושק לטבור, נו, אני אקטוף לך שיר ארס בשמיים. למרות המדים האחידים, רוני דלומי הכוכבת הנולדת ומשי קליינשטיין מושכות הרבה תשומת לב מובנת. עולם הבמה לא נולד לאנשים צנועים במיוחד, אבל מי שמחפש סצנות בסגנון הסרט הלהקה... הסולו שלי. די. עומד להתאכזב כאן. ביניכן אין איזושהי יריבות? למה שתהיה יריבות? אין לנו סיבה. אין משהו שיהיה טריגר לזה. זאת אומרת, אנחנו לא נלחמות על משהו. אין מילקי אחד. אוקיי? זה לא ככה. באמת. ומעבר לזה שאנחנו נשמע מספיק מיקרופונים. תוראית קליינשטיין, כך כתוב שמה באותיות הקטנות על הדיסק, שרה בכלל בהרכב צהלי אחר בשם 4x4, היא הובאה לדיסק הזה של להקת חיל החינוך, כמו עוד סוללת טילים משוכללת לחיזוק. ואם יש משהו שהיא עובדת בו, זה בלהתחבא מהשם המפורש. מביך אותך? את בסדר עם זה? זה מעצבן. תסבירי. כי אני חלק מקבוצה, ואני לא חושבת שמגיע לי לבלוט, בטח שלא בפורום הזה. תמיד בהופעות באים להגיד, נגיד, את השם שלי והלהקה, ואני לא מזהירה אותם כבר לפני הטקס. אל תגידו. שני ההורים שלה, רמי וגם ריטה, שירתו בלהקות צבאיות, ומהיכרות איתם תופתעו אולי לשמוע על החלק שלהם בקריירה שלה. ההורים שלי הם כל כך ניטרלים וכל כך לא פושרים, וכל כך תעשי מה שאת עושה במה שאת אוהבת, אין מה לעשות, נדפקתי, אני אוהבת לשיר. שתן בנות. תהילת העבר של הלהקות הצבאיות היא מכשול כמעט בלתי ניתן לצליחה, ומשי מציעה להסתכל קדימה, לא אחורה. מטרה באמת ככה להחזיר את הרע ליושנה, להחזיר את ימי הזוהר? אנחנו לא תמימים, אנחנו יודעים שזה לא באמת ישוב ושהזמנים ישתנו, אבל יש לנו את ההזדמנות ליצור, וזה כיף.